אז הנה אותה שעה קסומה במדבר, בין היום לבין הלילה, כשהשמש עת עת שוקעת ואני בבקעה המדהימה שלי מתחת לעץ האשל הוותיק והטוב ששומר עליי. הרבה שנים אני בא לפה, יושב קצת לנוח, כותב, מכין לכם את הסדנה הבאה, מתכונן לשנה חדשה. והשעה הזאת, זאת שעה שאני אוהב במיוחד. יש בה שלווה, יש בה את הרוגע הזה. כי אנחנו צריכים גם לדעת, לעצור רגע, לקחת לעצמנו דברים שעושים לנו טוב, בתוך המרוץ הזה. מתוך הדברים שאנחנו באמת באמת נהנים לעשות, הם אותן מטרות שיעזרו לנו ויקדמו אותנו. כי כשאתה עושה משהו באהבה, אתה עושה אותו הכי טוב. כשאתה עושה משהו הכי טוב, האנשים ישמחו לשלם לך. אז הנה, האש דולקת, לאט לאט, תופסת לה עוד גזע ועוד גחל. אחר כך יצא לנו פה קפה ותה. קסם, קסם המדבר. תמצאו גם לכם את הקסם שלכם, ולכו אותו באהבה ובשמחה.